שלום לכולם, לי קוראים ניסים ברדה. אהלן סטפן. אהלן ניסים. החלטנו בדוגרי להתחיל איזושהי מסורת, נקרא לזה כנראה רוחבי השולחן העגול. מה שאנחנו נעשה, אנחנו ננסה כל פעם אחרי מבחן דרכים ממש לנסות להעביר לכם את התחושות שלנו, ומדי פעם אנחנו, יש לנו שם איזה כיסא שכתוב עליו בוחן אורח, שגם אותו אנחנו מדי פעם נמלא באיזושהי דמות או בן או בת, רוכב, רוכבת, או אפילו מורכב מאחור שירצה גם כן להביע או להגיד את מה שהוא מרגיש כשמרכיבים אותו. אנחנו אתמול עשינו מבחן על דו גלגלי בנפח של 125 סמ"ק. הנבחנים היו דיאלים, היה ג'וי רייד של סניאנג והיה ג'י דינג של קימקו. שלושה כלים שבשנה האחרונה הם כלים די נמכרים, כשהג'וי רייד למעשה בתקופה, כבר תקופה די ארוכה, שהוא למעשה שולט בשוק הדו גלגלי של 125 סמ"ק. אני חושב באופן אישי שדו גלגלי של 125 סמ"ק צריך שיהיו לו כמה דברים. אחד מהם, ואני חושב שהוא באמת כמעט הכי חשוב, זה שכשאתה מרכיב מישהו מאחור, שזה לא יוציא אותך מאיזון ברכיבה. זאת אומרת שכמו שאתה נוסע, כמו שאתה רוכב לבד על הקטנוע, גם כשאתה מרכיב מישהו, אז שתהיה לך אותה תחושה של ביטחון, של שליטה. זה דבר לדעתי שהוא באמת הכי חשוב, כי יש הרבה אנשים שמרכיבים מישהו והוא לא יושב טוב או זז טיפה או משהו כזה, אם לא מרגישים יחידה אחת, אז אני חושב שזה מוציא אותנו פשוט מאיזון, ואז זה מוציא אותנו, מבלבל אותנו, אנחנו לא נותנים מספיק תשומת לב לכביש. לוקח את תשומת לב של מהכביש. מהכביש. זה דבר ראשון. דבר שני, שאני חושב שהוא מאוד חשוב, זה המעצורים של הכלי. חשוב מאוד שבכל נקודת זמן אנחנו נדע שאנחנו יכולים לסמוך על המעצורים של הכלי. דבר שלישי, היציאה מרמזור. אני חושב שאם אנחנו יוצאים ראשונים ברמזור ומשיגים גם את המכוניות וגם את שאר הדו-גלגלי של ידינו, אנחנו עושים לעצמנו טובה. ואני לא מדבר פה לעשות תחרות, פשוט לצאת ולהיות ראשונים. כשאנחנו ראשונים, אנחנו למעשה, במרכאות, שולטים על התנועה של כל מי שיצא איתנו, כי אנחנו ראשונים. אם אתה שני, זה כבר מתחיל להיות טיפה בעיה. אנחנו בעצם מקבלים שדה ראייה הכי טוב. אם אנחנו ראשונים, אנחנו שניים, כבר משהו מסתיר לנו, אז זה תמיד טוב להיות ראשון. אז אני אתחיל דווקא ממדיאלים. קטנוע נחמד בסך הכל. התחום שבעיניי התבלט בכלי הזה, זה הבלמים שלו, שהם... הרגש שהם מספקים והעוצמה הם כאילו רמה אחת באופן כללי מעל היכולות הכלליות של הקטנוע הזה. הקטנוע הזה עושה בסך הכל הכל בסדר גמור. כשלשלילה אני דווקא מציין פה את נושא הווריאטור. ווריאטור זה אותו אלמנט שאחראי על הסחיבה הראשונית ועל השילוב של בין המנוע לגלגל האחורי. והווריאטור כאן הוא מאוד הססן והוא מאחר בזינוקים מהמקום, מה שעושה את הכלי קצת פחות בטוח מבחינה אקטיבית, כי אם אני צריך לחמוק מאיזושהי סיטואציה, אז אין לי את התגובה המיידית של היצא, מה שיש בשני הקטנועים האחרים. גם ביציאה מהמקום, בגלל שיש איזשהו דיליי ביצא, בזינוק, וכשאנחנו עומדים בצומת, יהיה לנו קשה להיות הראשונים. הכלי הזה הוא די יציב במהירויות גבוהות מעצם גודלו, קצת מגושם בעיר, נתלים בסדר.
אני גם כן, כל מה שסטפן אמר, אני מצטרף אליו. הכלי, אני קורא לזה הצל ביציאה. אני מרגיש שהפתיחה שלו טיפה עצלנית. העיגול שלו כבד, יכול להיות בגלל שהגוף שלו גדול, אבל העיגול שלו כבד ונופל. כשאתה יוצא ברמזור, אתה פשוט נותן פול גז, ועדיין יש לו כמו איזה דילי כזה, יש לו, הוא פשוט אין לו חשק לצאת. היציאה שלו, ואתם תראו את זה גם בסרטון שעשינו בחינה של שלושת הכלים שעמדנו בקו אחד ויצאנו קדימה, אתם תראו לבד שיש לו ממש עצלות מיוחדת. פרט לזה הוא קטנוע שנותן הרגשה שהוא גדול, ואז למעשה הוא נותן הרגשה של טיפה פחות זריז, למרות שהוא די, הוא מתנהג די יפה בפניות ובפילונים וכל מה שעשינו, אבל עדיין הוא נותן הרגשה של טיפה גדול, כאשר מרגישים מעט כאילו יש כמו משחק, יש כמו פיתול בין הגלגל הקדמי והאחורי, זאת אומרת כאילו, זאת אומרת שאם אתה עושה איזושהי תנועה חדה, הגלגלים לא אחד אחרי השני, אלא אתה מרגיש כאילו שיש איזושהי דפורמציה. כאילו החלק האחורי מגיב כן, טיפה מאוחר. טיפה אחרי. כן, עכשיו לגבי המהירות הסופית שלו, שדווקא על השעון היא הרתה לנו 120 קמ"ש, בסוף התברר לנו שנסענו עם הג'י-דינק ליד והשעון שלו מזייף ב-10 קמ"ש, ככה שהמהירות הסופית שלו היא אמנם יותר גבוהה משל הג'י-דינק והג'וי רייד. כן, לוקח לו הכי הרבה זמן להגיע לשם. הכי הרבה זמן להגיע לשם, כן. נכון? אבל עדיין... עדיין הוא נוח, הוא נעים, הברקסים שלו סבירים. מה שכן, דיברנו על זה ברמזור, אני לא אשכח ליד בני ברק שם, שאמרתי לסטפן שאני מרגיש שיש לי עייפות בידיים, זאת אומרת שהתנוחת ישיבה על הקטנוע גורמת לי אחרי נסיעה לא ארוכה למין כמו עייפות טיפה בידיים. הג'וי רייד, אני באופן אישי הכי נהניתי איתו במגרש, הוא הרגיש לי הכי זריז, והוא היה הכלי שהרגשתי ביטחון מאוד גדול במהירות הנמוכות להטות אותו עד סוף מרווח ההטייה, שזה בטח יראו בסרטונים שיש כל מיני חלקים שקצת נוגעים ברצפה. הוא הרגיש עם ביטחון גדול. איך שהמהירות עולה, הביטחון הזה הולך ומתפוגג בגלל שהוא פחות יציב. הקטנוע הזה גם כן מרגיש קצת שהוא עושה תנועות פיתול בין החלק הקדמי לאחורי, בזמן שאנחנו פונים במהירות שהן בינוניות ומהירות, וטיפה זה פוגם בחבילה של ההתנהגות, ובאופן טבעי כשנרכיב עוד בן אדם התופעה הזאת היא אפילו תחריף. מצד שני הוא בסך הכל נוח, יש לו את השטח של רצפת המדרך על איפה שמניחים את הרגליים באמת הכי גדול, מה שמאוד נוח לשים שם עסקית של קניות או שתיים או חצי בית. כי באמת יש שם הרבה ספייס וזה מאוד נוח. גם למקם את הרגליים בכל מיני מקומות על המדרך. המתלים שלו בסך הכל היו נעימים. הם עושים שילוב די טוב של בין נוחיות לבין התנהגות. הוא כלי שלי אישית, הוא היה הכי נוח בחבורה. בלמים בדרגה של בינוני פלוס, הבלמים שלו טיפה עדיפים על הדיאלים, אבל עדיין לא מספקים מספיק תחושה ורגש מהכביש, כמו שאנחנו, גם ניסים וגם אני, רוכבים אופנועי כביש כל חיינו, אופנועי ספורט, ומצפים, כי אנחנו אוהבים להרגיש כל פיפס וכל אלפית של שינוי, ועם הקטנוע הזה זה היה טיפה תחום אפור. התגובת מצערת שם מצוינת בג'וי רייד, הוא וריאטור, לדעתי הוא המנצח בחבורה, הדרך שבה הוא משלב את הזינוק וההאצה. אני מצטרף לדברים של סטפן, הג'וי רייד זה כלי באמת מצוין, הברקסים שלו טובים, ההתנהלות שלו בהתחמקות ממכשול הוא מצוין, באמת כמה דברים שהם הפריעו לי זה שאתה מרכיב או שאתה נוסע במהירות טיפה יותר גבוהה, אתה מרגיש כאילו יש טיפה איזשהו משחק בין הגלגל הקדמי לאחורי,
למרות שזה לא, שזה לא ישמע כאילו זה קריטי או שזה מסוכן, כן. אבל זה מופיע. זה קצת פחות אפילו מודש, כן, מהדיאלים. פחות מהדיאלים, אין ויכוח. אבל זה נמצא. הברקסים שלו גם כן טובים. באמת, בכללי הכלי, הכלי פשוט מצוין. כמו שסטפן אמר, יש לו מרווח הטעיה מצוין, שהוא נהננו לשמוע את סטפן מגרד שם את, את האספלט עם הקטנוע ולא רק עם אופנוע. כן, עוד משהו אחד קטן בכל זאת שהייתי מוסיף, שהחתך של הצמיג, של הצמיגים בג'וי רייד הוא הכי גבוה מהשלושה. יכול להיות שזה משהו שגם תורם טיפה לנוחיות, מכיוון שהצמיג יותר אקטיבי בספיגת המאמורות בכביש. לגבי הג'ידלינק, נתחיל בזה שהוא באמת נותן תחושה מאוד של ביטחון שאתה מרכיב מישהו. זאת אומרת, גם במהירות נמוכה וגם במהירות גבוהה שאתה מרכיב, אתה מקבל את אותה הרגשה כאילו אתה רוכב על הכלי לבד. זאת אומרת שזה מצוין, אין לנו יותר מדי פיתול או דפורמציה ברכיבה. הכלי זריז מבחינת התנהלות בכביש, ואני ניסיתי להעביר לסטפן את התחושה ומאיפה אני חושב שזה בא. אני חושב שזה בא ממקום, כשאתה יושב על הג'י-דינג, אתה מרגיש במרכאות טיפה כמו אופנוע ספורט, אתה מרגיש שאתה יושב טיפה על הגלגל הקדמי. בעצם זה שאנחנו יושבים מעט כביכול נמוך על הגלגל הקדמי, אנחנו מקבלים יותר פידבק ממנו, שזה הדבר הכי חשוב, שאחד מהם זה ההרגשה של, של הכביש, אתה מרגיש שאתה מסוגל לבלום טיפה יותר חזק, זה כמה דברים שנותנים לנו הרגישה טיפה יותר של ביטחון. בנוסף לזה, היציאה שלו היא הייתה המהירה מבין שלושת הכלים, ועוד פעם, אבל הכל באמת, אי אפשר לרוב להגיד שזה כלי ירוד וזה כלי עילוי. זה פשוט, לא הוא פשוט כאילו מתקדם טיפה מהג'וי-רייד בכמה דברים שבעיניי הם חשובים ל-125 שמתאים לכל מי שרוצה להשתמש בו ביום יום, שזה עוד פעם ברקסים, פיתול קצת של השלדה, זריזות, יציאה והרגשה של הכביש מקדימה, שזה אחד הדברים שבעיניי חשובים מאוד מאוד. כן. אני חושב שהיציבות של הג'י-דינג נובעת משלדה שהיא עדיפה על פני השניים. הוא באמת יציב מאוד. לי באופן אישי הדבר היחידי שהפריע בג'י-דינג זה שמטר 70 שלי הכידון קצת ממוקם רחוק. אז אני טיפה שולח. יכול להיות שבגלל זה ההרגשה של יושבים קדימה, אתה חושב? יכול להיות, כי זה מביא את הגוף קדימה. תשמע, זה אולי גיאומטריה שלדה. הברקסים של הג'י-דינג זה מקום, זה תחום שהוא באמת מבריק בו, יש פידבק ממש טוב ואנחנו רואים את זה גם במבחן בלימות, הוא עדיף על השניים האחרים, הוא מספק רגש כל כך טוב שאפשר ממש לבלום על מגבלות, כן, עד מגבלות האחיזה. הוא באמת נותן את הפידבק הכי טוב מהכביש, וזה נובע כנראה מכיול מתלים שהוא טיפה נוקשה באופן טבעי, להבדיל מהג'וי רייד שיותר רך ויותר עגול, וכמובן הדיאלים שהוא באמת מקויל רך. הג'י-דינג, אני חושב כמעט אין לו חסרונות, אני מאוד נהניתי להרכיב איתו, הוא היה מאוד יציב בהרכבה, הוא לא מרגיש את הנושא הנוסף, הוא לא מתפתל וזה לא לוקח לך תשומת הלב ולא מוריד את הביטחון מהנסיעה. טוב, סטפן, אני אנסה להגיד את השורה התחתונה שלי ואחר כך אתה... שורה התחתונה. שורה התחתונה. אני, מבחינת השורה התחתונה שלי לגבי המבחן השוואתי הקטן הזה, אני הייתי הולך על הג'י-דינג. אני חושב שבאמת כמה דברים שהיו חשובים לי בקטנוע 125 בכלל, ודיברתי על זה כבר קודם, זה אחד, זה המעצורים של הכלי, הדבר השני זה היציאה ברמזור, דבר שלישי זה הזריזות שלו, והדבר האחרון והרביעי זה הקטנוע פשוט נותן לך הרגשה של ביטחון גם כשאתה מרכיב מישהו מאחור, שזה מאוד מאוד חשוב למי שרוכב על קטנועי 125.
אני חושב שבפרמטרים האלה, ואני לא נכנס כרגע אם יש מקום מתחת לכיסא או שכל מיני דברים מסביב. אפילו לא מדבר כרגע דרך אגב על הלוח שעונים, שגם פה הייתי מגדיר את ה-G-Dink כי היותר ידידותי בין השלושה, שהג'וי רייד במקום שני והדיאלים באמת פה באמת נמצא מאחור מבחינת הנוחות והזמינות לרוכב. אני הייתי הולך על ה-G-Dink ככלי הטוב בין השלושה האלה. אני מצטרף לדעה הזאת, ה-G-Dink בעיניי הוא הזוכה, הוא מקבל ציונים גבוהים בכל הפרמטרים, אבל הוא מקבל ציונים יותר גבוהים מאחרים בפרמטרים החשובים ביותר, שהם הבטיחות האקטיבית, ההתנהגות הדינמית של הכלי. לכלי הזה יש את הברקסים עם הרגש הכי גבוה, מה שמאפשר במצבי חירום לעשות את הבלימות הכי טובות. יש לכלי הזה יציבות שכנראה נובעת משלדה שהיא בנויה הכי נכון עבור הקטנועים האלה. היציבות הזאת במיוחד קורנת כשאנחנו מרכיבים מישהו, שבניגוד לרוב כלי ה-125 האחרים שמתחילים קצת להתפתל במיוחד בשינוי הכיוון, הכלי הזה שומר על יציבות והוא מתנהג כחתיכה אחת. יש לכלי הזה סוג של זריזות שהיא לא בהכרח באה לידי ביטוי במגרש, אבל כשהכלי הזה זז במהירויות בינוניות ואנחנו רוצים לשנות כיוון בבת אחת, הכלי הזה נותן גיבוי, יש גב, אתה עושה שינוי בכידון, הכלי מצטרף איתך כחתיכה אחת ולא מתחיל למחות ולזוז לצדדים, מה ששני אחרים עושים. גם פה הברקסים באמת טובים, המתלים ממש מצוינים, וגם כמו ניסים אני לא אוהב להתייחס לכל כמה חלל יש מתחת למושב, אותי זה לא מעניין, אנחנו תמיד עם אופני ספורט. לנו חשוב שמי שרוכב על הכלי יגיע ממקום א' לב' בצורה הכי בטוחה. אם יש מקום מתחת לכיסא לשים כסדה או אין, לא מעניין אותי. תשים את הכסדה או שתיקח אותך איתך שאתה במשרד, או שתשים מארגז, או שתעשה מה שאתה רוצה. מבחינתי הדברים החשובים זה הדברים שצריכים לקחת אותך מפה לשם בצורה הכי בטוחה. ועוד פעם, זה לא ששני הכלים השניים הם כל כך מאחור מבחינת האיכויות שלהם, אבל ה-G-Dink נכון להיום הוא כלי שמקדים אותם בקצת, וזו השורה התחתונה. נכון מאוד, בדיוק. תהנו.